מה אומר, מה? מישהו שמע את יום שישי. שמה? לא, הם לא משבעה נביאות. אבל יש בפורש כתוב ששרה הייתה גדולה. שרה כן, שרה מסכים. יש שבע נביאות. יש שבע נביאות, נכון? 42 נביאים. כמה נביאים? 48, נכון? לא 42? אה, 48. מה שאתה אומר? וכמה נביאות יש? שבע. מי השבע, אתה יודע? לא נכלל, אם מסכת מגילה, אני אמרת, אבל... זהו, אין יותר. אבל מה, שרה, רחל, רבקה, מה? לא, שרה כן, שרה נביאה, אחת משבע. הייתה נביאה. מי? לא. כתוב בתורה במפורש. מה כתוב אותה? רוח הקודש, לא נביאות. מה זה רוח הקודש? רוח הקודש ונביאות זה שתי עולמות. הסברתי את זה. יש רוח הקודש, יש מעין רוח הקודש, יש בת קול. כתוב בגמרא, ועדיין משתמשים בבת קול, ועדיין משתמשים ברוח הקודש. כתוב בגמרא, פסקה נבואה מישראל. אתה לא מכיר את הגמרא הזאת? מימות הנביאים האחרונים, פסקה נבואה מישראל, ועדיין היו משתמשים ברוח הקודש. אתה שומע שרוח... אתה רואה שכתוב בגמרא... כן. ברוח הקודש. לא, לא זוכר, תביא ספר נראה, איפה החומש? הנה, החומש פה, בבקשה. הנה, בוא נראה, איפה אמרת את זה? בוא נראה, בנבואה כתוב? בוא נראה. איפה זה? ורבקה אמרה, לא כתוב שום נבואה ולא שום דבר. אין נבואה ואין כלום. שמעתי, אביך מדבר לסבכיך לאמור, לא כתוב לא נבואה ולא מילה אחת. איפה יש נבואה? אין, אל תחפש. אולי בנתם עוזאל, אולי, אבל זה לא נבואה קבועה, זה מה שאני מסביר. האלה השבע הנביאות, האלה הם נבואה קבועה. מה? לא, מה פתאום, יש הרבה דרגות בנבואה, אם אתה רוצה לדעת את כל הדרגות של הנבואה, יש ספר פה, לא יודע איפה הוא עכשיו, תחפש אותו. ספר שערי קדושה היה פה, מנוקד יפה, שם יש, סוף הספר, שם הפרקים שמדברים, מה ההבדל בין נבואה, לבין רוח הקודש, לבין בת קול, הבדלים עצומים. אתה מבין? היום רוח הקודש יש, לא? לא יודע. לא יודע, יש, לא יודע. איפה אני יודע? מאיפה אתה יודע שיש רוח הקודש? אתה אמר יש רוח הקודש. קוטג' כן. קוטג' יש גם בתור גבינה וגם בתור דירה. איך שתבחר. רוח הקודש, אני לא יודע. אנשים רוצים להגיד שיש רוח הקודש, רוצים להגיד שיש. בסדר, רוצים להרגיע את עצמם. אולי יש אנשים גדולים מאוד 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 שלפעמים הם... אתה בא אצלו וברוך השם יצא לו באיזה אפשרות שידע משהו. אבל רוח הקודש אמיתית, אמיתית, זה שמגלים לו מן השמיים הכל ואומר הכל. הנביא הייתה עבודה שלו להגיד לאנשים מה איתם ואיך יהיה איתם ומה מצבם. זה אומר, אבל אין לך נביא כזה היום. יש לך מישהו שיגלה לך את כל העניינים? אני מחפש אותו, הרבה שנים. איזה אחד שאני רוצה לשאול אותו כל העניינים. נו, מצאת משהו? מה? בנתם הוא זהל. לא, זה אומר רוח הקודש. רוח הקודש, אין נבואה, אין. לא כ... אתה נבוקה את דברי עשיו, כן. והתחפה לנבוקה ברוח קודש. חלס, די. נבואה לא כתוב. אין נבואה. דרגה, אין. כאן יש רש"י שאומר שרחל ולאה היו נביאות, לא יודע, יש איזה לשון כזאת. אבל זה לא נביאות קבועה. שרה כתוב, שרה אין לי שאלה. על שרה, רבקה לא יודע. על שרה כתוב מפורש, היא הראשונה בנביאות, מה הבעיה? הראשונה, קראנו אותם ביום שישי, נחזור עליהם? אז נגיד אותך. מי הם השבע הנביאות? שרה, נכון? אחד. מרים? מרים? שתיים. אחר כך מי יש לך? חנה, גם נביאה? לא. בטח? גדול שנביאה. חנה נביאה. אביגי נביאה? כן. חולדה נביאה? דבורה נביאה? אסתר נביאה? שלום, הנה שבע. טוב? די, אז מה נשאר? מרים כתוב מרים הנביאה. חולדה נביאה כתוב, חולדה נביאה. דבורה כתוב, אישה נביאה. נכון? באיזה דור אנחנו היינו לא נביאים ולא שום דבר? עכשיו מה אתה שואל? שאלה אחרת, מה? למה בדור הזה אין נביא? למה בדור הזה אין נביא? ראיתי בספר בן יהוידע שהוא כותב,
על הגמרא במסכת ברכות, כתוב בגמרא וברכות, אולי זה דף ד', אני לא יודע איפה. כתוב, חכם עדיף מנביא, זה עניין אחר. אבל רגע, אני אענה לו, שנייה. שנייה, אני אענה לו ואני חוזר לך. הנבואה ניתנה לשוטים ולקטנים, אתה יודע. כן, ככה כתוב בגמרא. אבל מה העניין? הוא אומר, כתוב ויפול מצדיך אלף, ובבא מניך. מה פירוש? אז הבעיה אומר שהם אותם המזיקים, הם נמצאים על הבני אדם, באלף מכאן ורבבה משם, נכון? כמויות אדירות. אומר הרב בן ישחי, איפה כל המזיקים היום? הוא אומר, כיוון שירדה חולשה של תורה לעולם, גם החולשה של הטומאה ירדה. אין. זה לעומת זה. כשהיה תורה גדולה מאוד, אנשים גדולים, כנגד זה היה טומאה גדולה. היו צריכים נביאות בשביל לאזן את המצב החמור והרוחני שהיה אז. היה עבודה זרה, היה גילוי עריות, היה שפיכות דמים, היה דברים קשים. אז כנגדם היה צריך לאזן, צריך להביא אנשים גדולים. אבל היום אין לך עבודה זרה בכלל. מי זה עבודה זרה? אומרים שאלה, איך קוראים לעובדים, איך קוראים להם? ההודים, אולי עובדים. זהו, אין לך מישהו עובד עבודה זרה? אפילו הנוצרים, מנהג אבותיהם בידיהם, הם לא עובדים עבודה זרה באמת. נכון שהעין שלהם נאסר והכל, אין דבר כזה, אבל זה לא עבודה זרה, הם לא משתחווים לכלום, ואין להם לא מולך ולא קומרקוליס ולא מה שאתה רוצה, לא צידון ולא מואב ולא עמון, אין להם שום דבר. אז כנגד זה ירד גם כן הקדושה. לכן אחרי שנפטרו חגי זכר ומלכי הנביאים, השתקעה הנבואה בישראל, אין נביאות, זהו. גם הדור לא רק... הנבואים האחרונים, כמו שאמרת כאלה, היו. איך? לא שומע. נו, הוא גם נביא, מה הבעיה? הוא אחד ב-48 נביאים. מה? מה אתה רוצה? כן? מה? שבע נביאות. 48 נביאים. שבע נביאות. נשים היו שבע. גברים 48. בסדר? שלמה המלך גם אחד מהנביאים. גם דוד המלך אחד מהנביאים. כן? ודאי. הרב, מי זה היה שאמרו שהדור לא ראוי? היה ראוי, אבל הדור לא ראוי. כתוב בגמרא, נביא? כן. לא כתוב נביא, כתוב... לא בנבואה, מי זה היה? לא, כתוב שתשרה עליו שכינה. שכינה, כן. זה כתוב, פעם זה כתוב על הלל, ופעם זה כתוב על שמואל הקטן. אבל לא כתוב לשון נביאות, שום לשון נביאות, תביא סנדרין, רגע נראה, אני לא זוכר. לא, כתוב שתשרה עליו שכינה. ראוי שתשרה על השכינה. לא כתוב לשון נביאות, אני לא זוכר את זה. יש פה איזה מקום שכתוב, אז לא יודע, הילה. יש פה איזה מקום. הנה, כתוב, רש"י אומר, לפי ש... זה מה שהפריע לאותו בן אדם. לפי שהאימהות נביאות היו, ויודעות ש12 שבטים יוצאים מיעקב, וארבע נשים יישא. זה נביאות לאותו רגע, זה לא נביאות כללית. זהו זה. אתה מבין? אתה יכול להגיד נביאות, אבל לא. פה הגמרא אומרת במסכת זה. כאן כתוב את הסיפור מה ששאלת עכשיו. זה הגמרא אומרת כאן את שהיה ראוי שתשרה עליו שכינה. מה זה ראוי שתשרה עליו שכינה? הנה. אני אראה לך את זה. הוא אמר שמה מה יהיה מה הנה, נקרא לך, נקרא לך את זה. מי שמתו נביאים אחרונים, חגי זכר ומלכי, נסתלקה רוח הקודש מישראל אפילו. אפילו רוח הקודש הסתלקה. ואף על פי חיל היו משמשים בבת קול. הנה, פעם אחת היו מסובים בעליית בן גוריה ביריחו, ונתנה עליהם בת קול מן השמיים. יש כאן אחד שראוי שתשרה עליו שכינה. אלא שאין דורו, זכאי לכך, נתנו עליהם בהילה לזקן. שוב פעם אחרת, היו מסובים בעלייה ביבנה. נתנה עליהם בת קול מן השמיים, יש אחד שראוי שתשרה עליו שכינה, שאין דורו זכאי לכך. נתנו עליהם חכמים, שמואל הקטן. זהו. אבל אפילו רוח הקודש לא היה. היה בת קול. מה זה בת קול? יש אומרים שלא שומעים קול היוצא מן השמיים, אלא מתוך קול יוצא קול אחר, כמו שאדם מכה בכוח ושומע קול אחר יוצא ממנו למרחוק. ואותו קול היו שומעים, לכן קוראים אותו בת קול. אתה מבין? זה בת קול שהיה. מה ההבדל בין נביא שהוא נביא או שכינה שורה עליו? מה ההבדל? הבדל גדול. נביא הוא מקבל אור מהשם, השם מדבר איתו ישירות. אני ואתה לא יודעים להסביר את זה, כי אני אגיד לך למה אני לא יודע להסביר, כי אני אסביר לך.
אני לא יודע להסביר לך את זה בכלל, למה? כי אני בעצמי לא נביא שאני יכול להגיד לך, תראה, שהבדל בין נביאות לבין זה. לא, אני לא צוחק, אני מדבר לך ברצינות. אנחנו לא יודעים מה זה. אתה יכול לשאול אולי את הרבנים הגדולים שהם מבינים מה ההבדל בין נביא לבין בעל רוח הקודש לבין כל הדברים הללו. אתה מבין? אבל אתה רוצה לראות את, אם אתה היית מביא לי עכשיו פה, היה פה את זה. ספר שערי קדושה, איפה זה הספר הזה? תחפש אותו. מה? לא, לא אמר לך רוח הקודש. הברכות מתקבלות. הברכות מתקבלות, הוא אמר. התפילות מתקבלות, הברכות פועלות. זה מה שהוא אמר. אתה מבין? לא... היה לו זמנים שהיה לו ראייה למרחוק. מי זה? מי זה? מי? בקשי, זה שני אחים ואלה. כן. אחד אמר יהיה לו, השני לא אומר. אחרי שהוא נפטר, אחרי 20 שנה נהיה לו יהיה. נכון. לא, הרב בן ציון הבשאו. כן, אומרים עליו. לא, הוא היה לו ראייה. היה לו ראייה, וכשהיו שואלים אותו, איך ידעת? הוא אומר, קיבלתי משהו, ככה היה אומר. קיבלתי משהו. הוא מהייסורים שלו, מהצער שלו, מהצרות שלו, הוא התקדש יותר, ועלה בדרגות גבוהות. והזיכוך מביא את האדם לזה. תראה, אני אגיד לך, אתה רוצה רוח הקודש, זה לא בעיה. זה בכלל לא בעיה. אני אתן לך רק שלוש עצות, הכי קלות בעולם, שמע לי, ואתה מקבל רוח הקודש בשנייה אחת, בלי להתעייף הרבה. הראשונה שבהם, קלה מאוד, באמת לא קשה. לא, באמת לא קשה. ללמוד הרבה משניות, זה לא קשה. קל, לא? כל יום חי פרקי משנה, זה כבד לך, רבי יזדי? בכלל לא. הדבר השני הכי קל בעולם, יותר קל מזה אפילו, אפילו תוותר על המשניות. כל דבר שאתה מברך, תברך אותו לאט רק, זהו. יקבל רוח הקודש. כן, אתה רוצה שנקרא לך את זה? תביא כפיים חלק ג', אני אקרא לך בפנים. דבר השלישי. מה? תכף נגיע לשלישי, דקה אחת, אנחנו נגיע לכולם. שלושה דברים קלים מאוד מאוד מאוד, ואתה תחיה עם רוח הקודש, תשמע, אתה גם תהיה עשיר, יפתח בסטה. ואתה תגיד להם עכשיו לאלו שני הכוכבים האלה, שני הליצנים הגדולים, תגיד להם כדאי ללכת לעשות בחירות או לא. אתה תדע, יגלה לך השם את הכל. לא, בשנייה אתה יכול לקבל את זה, הרב נאמן. תאמין לי, בשנייה. אתה לא רוצה לשמוע, אתה רואה. לא, משניות, עזור, אתה יודע מה? בוא נרד מהמשניות, בוא נרד מזה, שלא תכעס. בוא נרד מהמשניות. יש כאן... אוקיי, אני אמצא לך את זה רק, הוא כותב את זה בברכת המזון, אני חושב, כן? בהלכות ברכת המזון, הוא כותב את זה הרב. הוא אומר כאן הרב, אני רק אמצא לך את זה, אתה רואה? זה אני בעל ברח לי. אומר, העיקר, אנחנו כותב את הלשון, רק שאני אמצא את זה מהר. הנה. זה... מה זה? את הברכות, מישהו רק... כן. הוא אומר כאן הרב, עיקר... כוח אדם למשוך אל רוח הקודש הוא מכוונת הברכות ואמירתם כתיקונן. מפורש. מי אומר את זה? רבנו ארי, באיזה ספר? שער המצוות. מפורש כותב הרב, עיקר הרוח הקודש בא מזה. עכשיו לא אמרתי לך תיקח דור רשע שתכוון כוונות. לא. כל ברכה שאתה מברך, אל תזרוק ברכה מהפה. אני שואל, מה אמרת? אף אחד יודע. ברוך אתה השם, לוקחים למלך העולם, שכל ימים דבר הבא שזה. זה לוקח קצת יותר, בקושי לך את כל הזמן. אתה כבר יושב על השולחן, כבר אתה בסעודה, כבר אתה במצב טוב. מה הבעיה? אבל לצערה, חוטף לך את הכל. אתה מבין? למה חוטף לך את הכל? לא שמעת את הסיפור הזה? יש איזה... ברוב השגרה. ברוב השגרה. הוא חוטף לך את הכל. היה יהודי אחד בארצות הברית, הוא במנהטן משהו שם, נתקע, רצה מונית שתיקח אותו לבורו פארק. אז הוא מחפש נהג מונית, עצר לו נהג מונית, אמר לו, כמה אתה רוצה בשביל הנסיעה? אמר לו, אני רוצה כך וכך דולרים. הייתי כמה מתמקח איתו, מה פתאום? נהג קושי, אתה יודע. מתח איתו מכאן, מכאן, מכאן. פתאום הנהג אמר לו, טוב, בסדר, אני מסכים וזה. הוא בא לקחת את המזוודות שלו, אין מזוודות. נעלמו. טוב, הוא בא לחזור לנהג, הנהג גם ברח. מה עושים? אומר, נפגש עם רב אחד, הרב נייהוז, לא יודע מי זה, ארצות הברית, זה סיפור אמיתי. הרב נייהוז, לא יודע מי זה. אז בא אליו, אומר לו, כן יהודי, מה צריך?
אומר לו, תשמע, כך וכך העניין, גנבו לי את הנהג להתווכח איתי, וגנבו, מה, אתה אומר, אתה לא יודע מה הם עושים? נהג אחד בא, מתווכח איתך, להסיח את דעתך מהמזוודות, הנהג השני מרים את המזוודות. אם יש דברים שווים, מוכרים, אין דברים שווים, בגדים סתם של יהודים, זורק בזבל, וזהו. מה, אתה לא יודע? ככה זה העולם. הוא אומר, זה לימד את דבר אחד, יצא הרע חוטף לך את העניין. הוא חכם גדול, פיקח עצום, כמו הכלבים של רומי, שמעת עליהם? אותו הדבר, חוטף לך את מה שיש לך. נרדמים ומרדים. מדברים, רמים, זהו. צריך זהירות. אתה עכשיו בערך ברכות? שאולי יחטוף לך את הברכות. כמה רב דצתק עליו שלומד צועק על הצעקות נוראיות. שלא יחטפו לך את זה. כל ברכה, לומר אותה בשלמות, אם זה ברכות העמידה. ברכות העמידה, כן, כולם אומרים לאט. למה? כולם נתפלים, ברוך השם. הבעיה שלנו הוא שהרב אומר, לא על ברכות העמידה, בכל ברכות הנהנין. שם תמון רוח הקודש, שם תמון הכל. ואם תדע רוח, תדע דברים, של מה אתה צריך רוח הקודש? לא לדעת אם נתניהו יהיה ראש ממשלה או גנץ או לא יודע, כוכב חדש. לא בשביל זה צריך את רוח הקודש. רוח הקודש אני צריך כדי שיגלה לי יסודות התורה. בשביל זה אני צריך רוח הקודש. וזה אני יכול לקבל על ידי ברכות הנהנים, כמו שצריך. זה אחד. אז זה עצה טובה? כן. קל? באמת קל. אמיתי? ברכות אתה כבר אוכל. למה לא לברך ברכה? כי תקנה. יש. והדבר השלישי הכי קל בעולם. קל מאוד מאוד בכלל. לא לכעוס. בכלל. זה קל מאוד. זה? למה? זה קל מאוד. אל תכעס. אם אדם כועס, זה מחוסר אמונה. אמרנו, השלישי אין לה כל כך עניין. שלישי זה משתיות הרבה, אבל תעשה את שתי הראשונים. כעס וברכות, השלישי אני אוותר לך. ואז הבן אדם הזה... בטח. אתה יודע, אני ראיתי את הרב יצחק כדורי, עליו השלום. הרבה שנים. למדתי פה בישיבה, הרבה שנים ראיתי אותו. לא יום ולא יומיים, יום יום ראיתי את ההנהגות שלו. הבן אדם הזה, אני זוכר שרק פעמיים הוא כעס. הייתי איתו יום יום. צמוד אליו, מתפלל איתו מנחה וערבית קבוע. והיה לו על מה להתעצבן. היה לו על מה להתרגז בלי סוף, והוא לא כעס. פעמיים הוא כעס, וגם אחרי דקה הוא אומר, חבל שנתרגזתי. פעם אחת, זה היה שבא אליו הבן שלו ואמר לו שיש מישהו ביפו שנפל מסוס. מישהו ביפו, איזה יהודי, נפל מסוס, והראש שלו נפגע חזק. אז הוא אמר לו, הרב, אולי תבוא לאיכילה בתל אביב, תברך אותו שם, הם אמרו שיתנו סכום כסף גדול. אז הרב הרים את המקל ככה גבוה ואמר, בחלום אני אבוא. לא אבוא בכלל. ידע כבר מה קרה. הוא התרגז מאוד חזק, אז הבן שלו אומר לו בערבית, לא אולי תבוא וזה, אומר לו, לא אבוא בכלל, לך מפה, סילק אותו. וזה, ראית שהרב מתרגז. וזה פעם אחת שראיתי, מה כאן נכנס איתו, אז הוא אומר לי, מה הם רוצים שאני אלך לשם? הוא כבר מת. ככה הוא אמר לי, אני ראיתי את זה בעיניי, פה, בדירה פה. ואז אחרי כמה דקות נכנסו, אמרו שקיבלו טלפון שהוא גמר. הוא אמר, הוא כבר מת. זה אחד. פעם אחת זה היה שהוא רצו להרחיב פה בתוך הבניין, ואז הוא עלה, אמר, אל תהרוס את זה, אם תהרוס ייפול כל הבניין. ככה הוא אמר. הוא עוד התרגז. זה היה פעם שנייה. דברים אחרים, כלום. היה על ידו מכות, היה על ידו צעקות, מריבות, דחיפות, כלום, שום דבר. אמרתי לו פעם הרב, אם זה היה בית הכנסת שלי, את כל הכוכבים האלה הייתי מעיף מפה. הוא רק צחק, הוא לא ענה לי, גם הוא לא הגיב לי. שום דבר. אתה מבין? שוויון נפש, הוא לקח את זה בקלות. טוב, שום דבר. אמר לי במוצאי כיפור, תעשה לי הבדלה, אני רעב. אמרתי לו הרב, אני שומר רבנותם, לא יכול. אז תעשה מצווה, תמצא לי מישהו שעשה לי הבדלה. הרב כדורי מבקש. אני גם הייתי חוצפן, אני לא עושה לו, לא עושה לו הבדלה. אבל לא רציתי לעשות לו הבדלה, כי פעדתי מרבנו תם. הוא אומר, אבל אני לא שומר רבנו תם, תרחם עליי. ככה זה במקום ש... חביבי, התפללתם איתי. ברכת כהנים שלי, אילה, שמתי את הידיים שלי עליך, כמה שאני בצום, ואתה לא אכפת לך לעשות הבדלה, מה יש? אבל לא, הוא לא מתרגז עליך. על כלום. גדולה. גדולה. אז אחר כך אתה שואל למה הוא ידע דברים.
יש לך שאלה בכלל? הוא ידע להעריך את הזהירות הזאת של הרבנו תם. אתה מבין? הוא ידע. דבר כזה גדול, הרב. דברים אדירים הוא ידע. כל מיני דברים. כל מיני עניינים. אין דבר שהוא לא ידע. היה לו כוחות. הוא לא שותה. הוא לא יכול לשתות. סידרתי לו מישהו אחרי שנייה, איזה בחור עשה לו. אל תדאג, כל בסדר. אתה מבין את הנקודה? הרב היה עם כוח. למה זכה לזה? שתי דברים היה מקפיד עליהם. הנושא של ברכות הנהנים, איך היה מברך? היה יושב, מברך אשר יצר. עם תוך סידור. מי עושה את זה? תוך סידור. אחר כך, היה מקפיד, אין כעס אצלו. היה לו על מה להתרגז? אין לו כעס. כלום, תנסה להוציא אותו מהכלי, לא מתרגז. סיפר לי מישהו חוצפן אחד, הוא אומר שהוא חוצפן, הוא ביקש סליחה מהרב. הרב מחל לו. אבל הוא היה חוצפן גדול. הוא אומר, היה, אמרו שהרב יבוא לאיזה כנס של אחד המפלגות, ש"ס, מה, לא יודע מה. מפלגות, איפה הכנס? בבית שאן, ומשם צריך לנסוע במסוק, קריית שמונה וזה. טוב, הבחירות היו בתוך ימי העומר, הזמן של הבחירות, הבחירות עצמה היו מיד אחרי שבוע. בתוך ימי העומר היו בחירות. הרב כדורי, הוא מכוון כוונות. כוונות העומר, מכוון אותם לאט, לא מעניין אותו גם מכלום. זה לוקח הרבה זמן, והוא היה מכוון אות-אות, לוקח את האצבע שלו. אות-אות עובר, המקובלים של היום, הוא בסקירה אחת סורק לך את הצד הימין, את הצד השמאל, הנה משלב אותם, הנה מול אז יעתיק, עשה לך כבר ברוך, גמר. אתה, עשה לך את הכוונות של אתה, שפע עליון, משך מפה, מפה, הנה, שפע מה, שפע בן, צגר אותם, טק, טק, גמר את הכל, אומר לך עולם, למד מם צדיק, גמר את כל הכוונה, ונגמר. הרב לא ככה. היה מכוון לראות את כל הניקוד, ואת כל ההוויה עקב, ואת כל השילובים, ואת כל היהודים בשלמות. טוב, התפללו, זה קיץ, אתם יודעים, שעון קיץ, אז עד שמתפלל מנחה, ועד שמתפלל ערבית, ערבית רגיל, אין כוונות, אבל לוקח לרב בערך שעה ספירת העומר, היה עומד ולוקח לו ספירת העומר שעה, כי הוא היה מכוון מאוד מאוד לאט. טוב, אז הם גמרו ערבית, הרב אמר להם שהוא מכוון עומר, עכשיו הוא היה לבד, הרב עם כל האנשים האלה, לא, לא הבנים שלו, לא הנכדים שלו, אף אחד לא היה איתו. כל האנשים האלה מסביב איתו שם, והם מקבלים טלפון מזה, מההוא, נו, הרב עובדיה כבר הגיע לכנס, איפה הרב כדורי? איפה הרב כדורי? אתה הרב כדורי, עסוק בכוונות, מי ידבר איתו מילה? ולאט לאט הם מתחילים להרעיש לו. בהתחלה זרקו סטנדר על הרצפה, שהוא יזוז. אחר כך התחילו לעשות צעקות, וקולות של כל מיני חיות ועופות ובהמות מכל הסוגים מיני והצבעים. זה שיזרז. כדי שיזרז. הוא לא... הבן אדם לא זז, הוא אומר לי, לא ראית דבר כזה, הבן אדם לא זז בכלל, אין לו שום עניין, כלום. הוא עסוק עם הדף שלו, הספר שלו, כלום. הוא אומר, מה קרה לך אתה? כאיזה חצופים היינו, הרמנו לו את הכובע והורדנו לו. דחפנו אותו ביד, דחפנו אותו בגוף, הרב לא זז. כלום, לא אכפת לו בכלל. ותבין, זה היה יום יום, כי כל יום היה עצרות. כל יום יום זה היה. אמר, אחר כך הוא בא לרב, כבוד הרב, הרי זה, כבוד הרב, אני הפרעתי לרב בזמן העומר, מתי, אני לא זוכר בכלל. אמרתי לו, הרב, אולי שיחק לך אותה, הוא אמר לו, הרב, משחק לי, לא משחק, לא, מה היה, אתה הפרעת לי? איזו חוצפה של אנשים להרים את הכובע של הרב, שתעורר כבר, נו. פשיטות הגשמיות, כמו שכתב שולחן ערוך, בסימן קי"ד. הגיע להתפשטות הגשמיות, לא הבנת כלום. אז אדם כזה, אחר כך אתה שואל אותו הרב, האישה הזו, יהיה לה ילדים או לא, מה אתה אומר? הוא אומר, נעשה לה קמיע, אז יהיה לה. מה הוא אומר? תעשו לה קמיע. אחד אומר, טוב, בלי קמיע הייתי אסתדר. וכן הלאה. מביאים לו שם. הוא אומר, זה, אני זוכר, עליתי אצלו על איזו אישה אחת, בת של אישה של איזה אחד מגדולי הרבנים, שתן רפואה שלמה. מזמן זה היה. הביאו את השם, הוא אומר, לא, לא נכון השם הזה. הוא לא מכיר את האישה הזו בכלל, לא את בעלה גם. זה השם לא נכון. צריך להיות אות אחרת. תשאל אותה. הבן אדם מתקשר לאמא שלו, אומר לה, מה, הרב כדורי אומר זה, נכון, השם אחר. איך ידע? אמרתי לו, לא, איך אתה יודע? לא, אני ניחשתי, סתם, היום אין לך, אתה מבין? אבל היה רואה הכל.
הכל היה מבין, אדם כזה, למה הוא זכה לזה? שם את העצבים בצד, זהו, זרק אותם. היו באים, היה ביום חמישי בלילה בשביל דוד, היו באים בוחנים אותו. אם הוא יודע, הגמרא, מסכת שבת, מסכת זה, הוא היה יודע הכל. הוא אומר, אני יודע שאתה בוחן אותי, אני מוכן לעמוד במבחן מתי שתרצה. בחורים שם. אני יודע, היו באים אומרים, כאילו, כל מיני בחורים אשכנזים, אתה יודע, רוצים ככה לעשות על הרוח, קובריה, כמו שאומרים. הוא אומר, רב, איפה הגמרא? וזה, סתם. הוא היה אומר את הכל, אחר כך אומר, אני יודע שאתה בוחנים אותי, אני מוכן לעמוד במבחן, למה לא? אתה מבין? הולך ברחוב, לא אכפת לו משום דבר, כלום. תופסים לו, אני הייתי עושים לי את זה, ובואי, אני זוכר. בתור בחור, אני לא יכול לשקוע את המחזה הזה, הוא היה יוצא מוסף, היה בא בשמונה להתפלל שחרית, יוצא בתשע וחצי, מתפלל לאט, תשע מתפלל באלף. היו תופסים לו נשים חילוניות את הידיים, ומכניסים אותם על הראש שלהם, עם כל השערות שלהם והפריצות שלהם. לא אכפת לו כלום. שום דבר. לא יכול. לא כועס. אדם אחד, אישה תיקח לו את היד, רב. כלל אותה, ינדה אותה על המקום, יד. זהו. זה הניסיון. הניסיון לא לכעוס. מה שיהיה. כי מה שצריך להיות זה מה שיהיה. אם אתה יכול לשנות, תשנה. בלי כעס אבל. בלי כעס. שנה, מה שצריך. צריך לטפל בילדים, טפל. איך אומר רבנו הרי, למרחו? אומר, דע לך, מהכעס אתה תפסיד הכל. הוא אומר, וכמה פעמים התכעסתי על אחי, שהייתי לומד איתו ולא היה יודע ללמוד. הייתי כועס עליו. רבנו הרי אמר לי, אל תכעס. פעם אחת כעס, רבנו מרחו, כעס היום ונורא. ככה מספר בספר, לא בספר, בספר הזה. אולי פה, אולי, לא, לא, לא מאמין שפה. אולי פה כתב את זה, אני לא זוכר טוב, יש פה. אולי, לא, לא מאמין שזה כאן. הוא מדבר פה לא ללכת לבית קברות, לא יודע אם זה כאן אבל. אז הוא אומר שמה, הנה אולי זה כאן, אולי נראה. לא. נראה משנה זה, קברי ישראל זה אולי כאן נראה. הנה הוא כותב כאן נראה. לא, הוא לא מכיר את הסיפור הזה. לא, הוא לא מכיר את הסיפור הזה פה, זה מקום אחר. קיצור הרב כותב כאן, שפעם אחת הוא הולך לבית קברות, ועבר על יד איזה קבר של גוי שנקבר לפני 1,000 שנים, והתלבש עליו, על מה הוא נשמת גוי, והפך אותו לחולה אנוש, וכמעט מת, ולא נותרה בו נשמה, כך כתוב שם בשער גלגולים, עד שעשה לו רבנו הרי כוונות, הוא אומר לו, אתה יודע למה כל זה? בגלל שאתה כעסת, אל תכעס. הוא אומר פעם אחת, כעס מאוד על אשתו, הנה, הרב מגלה את הכל, לא מפחד. הוא אומר, והרמתי יד על אשתי להקותה, ונתעלם ידו, נעמדה היד, זהו, ונתעלם פיו, לא יכול לדבר. אז עשה לו כוונות ושחרר לו את זה. אז ודאי, אתה רואה שיש עדות שככה היה הסיפור, אבל צריך לדעת, ככה זה. לכן הרב נאמן, יש. אני אמרתי לכם את זה כמה פעמים, הספר הזה, ערך הפעמים, צריך ללמוד אותו. לא רק לקנות לשים בארון, ללמוד את הספר. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, בסוף אדם לא יכעס. אבל אם פעם אחת קורה, וכשמגיע המעשה הוא נהיה תנוע, עשן ולפיד אש וכו', אז זהו, יצירה פה, בו, בו ובברכות מנצח אותנו. הלוואי שנזכה. אתה מבין? יצירה מנצח אותנו בשני דברים. אף פעם לא יצירה לא אגיד לך בבוקר, אל תניח תפילין היום, תעשה מצווה. זה נשמע לו, הוא גם לא מנסה. איפה הוא מנסה? שמישהו תופס לך את המקום בית הכנסת ואתה, פה הוא מנסה אותך, פה הוא מנצח אותך. איפה הוא לא מנצח אותך? יגיד לך אל תשמור שבת? הוא לא יגיד. רק תתפלל היום מנחה. מה פתאום? הוא לא יבוא בכלל. אין, הוא יבוא שם. בבית, תרגז. בחוץ התרגז, נהגים מתרגזים, עוקפים אחת השני, כללים אחת השני, כללות וכו' וכו' וכו'. ופה הוא מנצח אותנו. הנה יש אנשים שאין להם חוכמה אפילו, הם שומעים חדשות והם מקללים. מה אתה מתרגז? באמת, מה צריך להתרגז? אתה עכשיו יושב שם, אתה יכול לשנות משהו גם? מה אתה מתרגז? מה אמר לפיד? מה אתה מתרגז? באמת למה אתה מתרגז?
לפעמים שני מפלגות נתקוטטים אחד עם השני, קטטות אדירות, זה מקלל את זה. אבל אתה לא ראש ממשלה והוא לא ראש ממשלה. שניכם אנשים פשוטים, תשארו פשוטים, ועוד יקחו לכם גם את מה שיש לכם. אז על מה אתם מתרכזים? זה הצערה מנצח אותנו כאן. אדם שומע חדשות, ראית הרשע הזה, מה אתה עושה? רשע, שמה אתה מקלל אותו? לא, בשמה אתה מקלל? מי שמקלל הוא מעצבים מקלל. ולמה אתה מביא עצמך עצבים? כעס, של מה? מה אתה כועס על הבן אדם הזה? יש נפקא מינה? אין נפקא מינה. לשנות, אתה לא יכול לשנות. הכללות שלך יישארו לאוויר. אז מה מעניין? למה אתה דוד המלך? שתהיה דוד המלך, אז שתהיה דוד המלך, השם האלה לא היו. אבל אנחנו לא כאלה, אז מה נפקא מינה? אבל אדם לא חכם, מתרגז על חדשות, מתרגז על התאונות, מתרגז בבית, מתרגז על אשתו, מתרגז על הילדים, על חתנים, על הקלות, על כולם. זה כל זה בא מגאווה. איך לא שומעים לי? הרי אני אמרתי מילה, ולא שמעו למילה שלי. ודאי, למה שישמעו למילה שלך, אתה מלך? זהו. טוב, בוא נראה עוד דבר אחד. אומר אלה שקוראים לחבריהם ומצפצפים בפיהם בשבת, כמו ציפור, מותר לעשות אותו בשבת. ואפילו מומחה שיודע לצפצף עם כל העניינים, עקימת שפתיים, מוציא קולות מהפה שלו בצורה יפהפייה, אין בזה שום איסור. מצפצף בפה, שורק ככה, כל העניינים. אבל יש אנשים שהם מנגנים בפה, לא סתם צפצופים. גם זה מותר. אין בזה איסור בכלל, אפשר להקל לגמרי. אני לא משתמש בשום כלי שיר שאתה תגזור עליי גזרה, אל תצפצף שמה תתקן כלי שיר. מותר לשרוק, יש אנשים שהם שורקים בשבתות חתן וכל מיני, או שורקים סתם איזה שריקה, אתה יודע, כמו שהיה שמעון משטח, לא כתוב שרק שריקה אחת, שרק שריקה שנייה, והרג את כל השמונים מחשבות, אז ככה, מותר לשרוק בשבת. זה לא של בני תורה, בני תורה לא שורקים. מדין כבוד, זה לא יפה, בזוי, אבל מבחינת הדין אין בזה שום איסור. יש איזה כלי שנקרא קולן, אמרתי לכם אותו. הכלי הזה מבסט את המקמים. יש את זה, ראיתי לכל מיני חזנים, פייטנים בעדס, יש גם עד כמה מקומות. הוא רוצה עכשיו לתת עכשיו למשל איזה שיר, איזה מקם, מקם סיגה, מקם סבא, מקם מהייר, אני יודע איזה מקמים. אז הוא עושה לך איזה דבר. יש בתשובת יבי עומר מקל בזה. אבל פה מביא פוסקים שבכלי מיוחד כזה יש להחמיר. כן, הרמה המקל, מרן עושה. כן? זה כלי נגינה ממש? זה לא כלי נגינה, זה... קוראים לזה מזלג, קולן, מזלג. כמו אתה יודע מה זה המזלג הזה. אתה עושה איזה טון אחד, חצי טון, רבע טון, טון, כן, כאלה דברים. וזה מנגן. זה אמרנו שמותר לגמרי להשאיר את הפעמונים שנמצאים של הספר תורה על עצי החיים או על התיק של הספר תורה, אין בזה שום איסור ואין מה להחמיר בזה בכלל. אפילו אתה נותן למוכר את הרימונים ונותן לילדים האלה, והילד הזה עכשיו מנצל את ההזדמנות שיש לו רימון, כי את הרימונים מוכרים ראשון, אחרי זה מוכרים את העליות. ואז הוא מסויב אותו ככה, עושה רעש, אם אתה יכול לעצור אותו, גילה, אל תצלצל יותר מדי חזק. אבל אם הוא תופס את זה, הילד, וזה מצלצל מעצמו, מה? אתה חושב שזה לא מצלצל לרימון. או אתה נותן לך, יש עניין גדול, לשים רימונים על ספר תורה. למה לא? זה דבר גדול מאוד. אומרים ציין, אוהב לבנות ציון, ומניחים את הרימונים. יש בזה עניין. כך כתוב בסדו הרשש. אז אתה נותן לבן אדם את הרימונים. אני רוצה שיתו לי רימונים, למה? אני מוכן. אתה שם אותם בשבת, זה מצלצל. מותר. אין בזה איסור, למה? אני לא מתכוון לצלצל, זה רימונים, זה כמו ספר תורה.